חדשות היום הזה חזרנו, זה יקרה מחר בבוקר בכותל, תפילה מיוחדת על ביצור מעמדה של ירושלים ועל המלחמה בגזרת השמד האיראנית. הרב שמואל אליהו, רבה של צפת איתנו, הרב אליהו, שלום לך. שלום, שלום. הרב אליהו, מיד נדבר על התפילה המיוחדת מחר בכותל, שאתה מבין היוזמים שלה, אבל קודם על הלילה שעבר עליך כתושב צפת. כן, כולנו קמנו בבוקר, באמצע הלילה, לכל הנפצים הגדולים של הטילי פטריוט שיוצאים מצפת, מאזור צפת. אני חושב שכל העיר התעוררה גם מהטילים שיצאו וגם מלהקות המטוסים שעברו מעלינו בדרך לסוריה. כולנו הרגשנו רוממות, כי הבנו שהולכים מגינים עלינו ומקצצים את ראש הנחש. אנחנו ממש מרגישים שהלב גואה מתודעה, ואנחנו רוצים להביע אותה לא רק באופן פרטי, אלא גם באופן כללי. להביע אותה באמצעות תפילה מיוחדת שמתוכננת מחר בכותל, נגד גזירת השמד האיראנית. זאת ההגדרה. כן, אנחנו יודעים שהם, זה נשמע מוזר, זה נשמע הזוי היום, אבל הם מדברים בגלוי על להמשיך את את הרעיון של האיבים של היטלר להשמיד אותנו. הם אומרים את זה מפורש. אנחנו לא יכולים לשמוע את זה, אנחנו מתעלמים מזה, אבל זה הדיבור שלהם. וכל מה שהם עושים עם הגרעין האיראני זה בשביל זה, בהגדרה מאוד ברורה. ברוך השם, הם חוטפים מכה אחר מכה, גם על ידי נשיא ארצות הברית וגם מה שקורה עכשיו כאן בסוריה. כן. על זה צריך להגיד תודה. זה לא סוף הדרך, אבל גם על משהו בדרך אומרים תודה רבה. זה כל הסיפור של דיינו, שאנחנו אומרים אותו בהגדה של פסח. על כל שלב אומרים תודה. ואתה בוחר, הרב אליהו, לקשור בין מה שאנחנו עוברים בימים האלה בהקשר של איראן לבין ירושלים. יום ראשון, כאמור, יום ירושלים, נזכיר, נעלה אותה על ראש שמחתנו. איראן וירושלים, תעשה לנו את החיבור הזה. ברור שיש קשר. אנחנו נמצאים, מי שמסתכל על 100 השנים האחרונות, רואה שאנחנו נמצאים בתהליך שיש לו הרבה נקודות, אחד מהם זה עכשיו, שכל התהליך הזה תהליך שהנביאים דיברו עליו לפני 2,000 ו-3,000 שנה, על תקומת עם ישראל, ובכללם, כן, גם והיו למשיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך, ובכללם גם כן על ירושלים, וראו גויים צדקך וכל מלאכים כבודך, וקורא לך שם חדש אשר פי השם יקבנו, וישועתה כלפי תבער. אנחנו בתהליך, אי אפשר להתעלם מהתהליך המדהים הזה. רק צריך להסתכל עליו ולראות איך זה מתרחש צעד אחר צעד. אז מחר ב-10:30 בבוקר ברחבת הכותל, זה המקום. כן, עם הרבנים הראשיים, עם רבני ירושלים, ודאי עם קהל גדול. אני מודה לך מאוד, הרב שמואל אליהו. תודה רבה לך, אדוני. תודה לכם. שלום, שלום. כן, אני אספר לכם שמחר נעביר כאן את התפילה, את עצרת התפילה הזאת בשידור ישיר בעמוד הפייסבוק וביישומון באפליקציה של ערוץ 20, התפילה המיוחדת מהכותל מחר אצלנו.